בעיניי אין יהודי פסול, ולא משנה מה הוא עושה. וכשאני מדבר על דבר, אני מדבר בכלליות ולא בפרטי. אני מדבר על הכלל, לא על הפרט. גם כשאני מדבר בשיעור שלי על החטאת הרבים, והחטאת הרבים, וזה פסול. יש לי חברים זמרים שמחטיאים את הרבים, אני אוהב אותם, אני לא מסכים עם מה שהם עושים, אבל יש להם לב יהודי, נשמה טובה, שאני לא רוצה שהם יאנשו או יחטיאו אחרים. ואני לא שונא אותם. לא מזמן אה, הייתה כתבה שאולי אנשים לא יודעים, אבל אותה גברת, באותו חתיכה חט... קטנה שאוהבים להוציא מהקשרה, שאף פעם בחיים שלי לא דיברתי כנגדה או עליה. ההפך, התלמידות שלה הן תלמידות שבאות לשיעורים שלי. זאת גברת שדורשת ברבים, ואמרתי באותו חתיכה ששם דיברתי עליה, אמרתי במפורש, אמרתי שאת מספר אחד בלהחזיר בתשובה. פרגנתי לה. מי אמר שאת לא טובה? תחזירי בתשובה! אני דיברתי איתה פעמיים. תחזירי בתשובה, את מספר אחד בלהחזיר בתשובה. לא, לרגע לא מצמצתי שאמרתי את זה, התכוונתי, באמת. היא באמת יודעת לטפל בילדות שבאות משאול תחתיות. היא באמת יודעת לרדת לביופים ולקחת משם את האנשים הכי הכי שנפלו למטה, ואני גאה בה ואמרתי את זה בפה מלא, אני לא חוזר בי כי אין ממה לחזור, אני אמרתי את זה. רק באותה נשימה אמרתי, למה את מערבבת החלה עם השקלים? כי הרבה אנשים התקשרו אליי וטענו תלונות על... למה הפרשות חלה עולות כל כך הרבה וכל כך זה, וזה הורס את היהדות וכל מיני כאלה וכאלה וכאלה ולא חסר לא התכוונתי לפגוע בה, או לא אמרתי דבר שינסה לפגוע בה אמרתי את זה בצורה מאוד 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 אה, מובנת אה, לאו דווקא התכוונתי אליה גם התכוונתי באופן הכללי החמאתי לה שהיא מספר אחת ולהחזיר בתשובה ועל כל מיני דברים שלפי היהדות הם לא מקובלים לעשות אותם דיברתי בצורה כל כך גלוית לב, כל כך... באמת ממקום, ממקום לתקן, ממקום לשנות, ממקום לעשות טוב. למה הפכת אותה לדף של תרומות והוראות קבע לסחר-מכר? למה? הרסת את התורה. את עושה הפרשת חלה. למה את מערבבת את החלה עם השקלים? למה? למה? מי אמר שאת לא טובה? תחזירי בתשובה. אני דיברתי איתה פעמיים. תחזירי בתשובה עד מספר אחד מלהחזיר בתשובה ואז אמרתי למה את מביאה את ליאור נרקיס להופעות שלך? אני רוצה להגיד לכם למי שלא יודע אני מכיר את ליאור נרקיס אני לא מזמן דיברתי עם אותו איש שנקרא ליאור נרקיס אני מאוד אוהב אותו אני בשיחה איתו, היה לי שיחה לבבית איתו אני יכול להיות החבר הכי טוב שלו וגם אמרתי באותו קטע שאת זה לא יראו אותם אלה שרצו להראות איזה צד מסכן ואת הצד השני שהוא אכזר, ממש לא, ממש לא. עם הילדות שהם מתעסקים, אני מתעסק כבר יותר לפני שהם קיימים בכלל, תאמינו לי. ואז אמרתי, למה? למה להביא את ליאור נרקיס להופעות שלך? והסיבה שלי הייתה, למה להביא? כי כשאתה עושה שיעור תורה, וגם אמרתי את זה בשיעור הזה, אמרתי, אם ליאור נרקיס יבוא להבית, אני אוכל איתו, אני אשב איתו, אני אוהב אותו, אני אחבק אותו, אבל אני לא אביא אותו להופעה שלי מסיבה אחת. כי הסיבה שאני לא אביא אותו להופעות שלי, כי יש דין בהלכה שאסור ללכת להופעות ואסור ללכת להופעה של אחד שהוא מחטיא את הרבים שהוא גורם לבנות ובנים לרקוד ביחד לא הייתי רוצה שהבת שלי תרקוד עם גבר אחר לא הייתי רוצה שהבת שלי תרקוד עם גבר זר שמישהו ייגע בו, ירקיד אותו, ינענה אותה אני נענה אותה צורה, אני לא מתבייש להגיד <אז> את מחזירה בתשובה, תחזירי בתשובה למה את מביאה את ליאור נרקיס להופעות שלך? מי אמר שאת לא טובה? תחזירי בתשובה. אני דיברתי איתה פעמיים. תחזירי בתשובה. את מספר אחד מלהחזיר בתשובה. אבל למה את מביאה את ליאור נרקיס? הוא גם יהודי מי יתן יחזור בתשובה היום, אמן. אמן. אבל הוא מחטיא את הבנים והבנות. למה את מערבבת את המחטיא הרבים עם זיכוי הרבים? זה לא הולך. איך את מסו... אני יכול ללכת למחטיא הזה הביתה, שיבוא אליי הביתה. אנשק אותו, אחבק אותו, אדבר איתו, אדבר לליבו, אנסה לשכנע אותו, אתן לו את ליבי. אאכיל אותו, אשים לו כיפה, דברך כפרה. אתה אח שלי. שתינו לא בסדר. שתינו צריכים לתקן. בוא, נדבר, בוא, בוא, אתה אח שלי. החברים הכי נאמנים לי, הם רחוקים מהתורה, אני אומר לך. אני אבקש מהם הם הראשונים. דתי וחרדי לא יהיה ראשון, כי דתי וחרדי הם זה רק מושגים, אין חרדי אמיתי היום. ואז הסברתי, גם טענתי טענה על אותו מקרה, אמרתי, הרי הוא בא לשם, הרי זה ערב של כאילו להחזיר בתשובה, המצווה האחרונה היא נקראת. והמצווה האחרונה הזו, זה אמורה להיות, מצ... זה אמורה... זה אמורה להיות מצווה, נכון? אז גבר נוגע באישה זרה, זו לא מצווה, נכון? זה בהלכות נידה. ובכלל, בגמרא נדע, החטא הכי גדול בעולם שהקדוש ברוך הוא מנדה אותך ממנו זה אם אתה בא לישעה שאסורה עליך. ואז אמרתי, למה את מביאה אותו להופעות שלך? לא כי הוא לא בסדר, כי הוא חס ושלום. חבל שאת הקטע המלא לא מרים, אבל אני אומר לכם שאני הולך להראות את הקטע המלא כדי לדעת על מה מדברים. זה הדבר היחיד שאי פעם אמרתי עליה. ואחרי הסרטון הזה, יש לי שיחה ארוכה איתה. שהיא משבחת ומפארת ואומרת שמה שהרב יגיד נעשה וכולי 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 וכו וכו שאני לא רוצה להיכנס לזה זה לא עניינים שלכם ויותר מזה, נוצר קשר ביני לבינה ושיחות ביני לבינה עם קטע של עם הרב שלה שהיה וממש שיחות של ממש חברות וריחמתי כי בסופו של דבר אני מרחם אני רחמן, אני יהודי אני יודע להיות כמו אבותינו לשבור פסלים לאבא אבל לאהוב את אבא, צריך לדעת לשבור את הלוחות על העגל, אבל לאהוב את העם שלך. ניסיתי פה לשבור איזה משהו מקולקל, אבל לא לשבור את הבן אדם. ואז נוצר בינינו קשר עד שאפילו הזמנתי אותה לבוא אליי לסעודה עם המשפחה, עם הילדים. היא הייתה בשיעור תורה לאיזה רפואה של מישהי מהרחוב שלי. אז דרך הבת שלי, דרך הארגון, הזמנו אותה לבוא לסעודה, לארוחה, באמת. תלמידות שלה, הם בנות שפוגשות אותי באומן ומזמינות אותי לשיעורים, ואני מגיע באהבת חינם אליהם. באמת שנוצר, באמת, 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 בסך הכל הוכחתי לה, ויותר מזה, היא לקחה אותנו לבתי משפט, ושם יובהר יוב... ו... ויהיה ברור של כל האמת, יותר מזה. היו אנשים שרצו לרמוס אותה ולקטול אותה ולגמור אותה ולעשות עליה דברים ולשפוך אותה ו... ואני עצרתי את זה. אני שלחתי לתלמידות של המיילים ש... בבקשה, שתחזור בה, ואני אדבר עם אנשים שיפסיקו. והייתה איזה מישהי שקטלה אותה. מישהי בשם כהן משהו, קטלה אותה. גם, ואמרתי לה, תפסיקי, אל תקטלי אותה, די, בן אדם, היא אמא לילדים. כמה רחמים היה לי על הבן אדם הזה. אנשים לא יודעים, כי מראים את הצד הרע שבנו. אז גם בעניין הזה, אנשים אומרים, שמע, איך, למה הוא? למה הוא ככה, ולמה... אני לא דיברתי בחיים, לא דיברתי אה, רבנית של... בי, לא יודע מה שם היה, אני לא דיברתי בחיים עליה כאיזה גנאי, או מילה רעה, או רשאית, או אימה... בחיים לא קיללתי, לא גידפתי אותה. שום דבר, רק אמרתי, למה את עושה מעשה כזה וכזה, זהו, ואת רבנית מספר אחד בלהחזיר בתשובה, פרגנתי לה. פרגנתי לה. והסברתי את עצמי, הסרטון המלא הזה יצא, שאנחנו מוצאים. ויותר מזה, באמת התחברתי וניסיתי להציל ושלא ייפלו עליה עוד פעם וניסיתי ולבקש ודרך אגב, כשביקשתי להפסיק לדבר עליה, פסלו אותי ומחקו אותי ואמרו לי שאני אה, רכרוכי וספוגי ורגיש אה, מדי, משתמש עם רגש אמרתי, קודם כל בלי רגש אי אפשר אנחנו בני ישראל, עם ישראל וגם כשפגשתי אותה לא מזמן באיזה שיחה שהייתה לי איתה והיא סיפרה לי שהבנות שלה ממש נפגעו מזה אמרתי, אוי ואבוי לי זו הייתה הכוונה שלי אני מוכן הכל לעשות כדי שאף ילד לא ייפגע, כי אצלי זה עד הילדים. ובכיתי מולה, הייתי עם האישה, עם הגברת, בכיתי מולה, בכיתי ממש, היה לי כואב. כשאמרה לי, הבנות שלי נפגעו מזה, אמרתי, אבל אני לא אמרתי איך דברים רעים. ואם חסר לנו, הבנות שלך נפגעו, אני מוכן לבוא, אני מוכן לבקש סליחה. התלמידות שלה אמרתי, אף פעם, אני מוכן לבוא, אני מוכן להסביר, אני ניסיתי להציל אותה מאה פעם. מאתיים פעם. וברוך השם, יש לי את המיילים האלה ואת השיחות האלה, והכל יובא התבהר במקום שאליו היא לקחה אותי, לבית משפט. שם היא לקחה אותי אחרי שנתיים ומשהו, שזה מה שדובר? בסדר, שם זה הסתיים, בעזרת השם. הכל התבהר שם. ולא ניסיתי לפגוע בבן אדם עצמו, חס שלום. היא עדה לזה, היא יודעת את זה. היה לי קשר איתה, שבאמת רציתי בסך הכל, באמת באמת להטיב איתה, שתעשי דברים, את עושה את זה הכי יפה מספר אחת, אבל יש דרך לעשות. וגם אני ראיתי את הכתבה, וגם אני ריחמתי, וגם אני כאב לי. מה זה? מה זה? בנות ישראל, בני ישראל, ילדים, עד הילדים. אם מישהו יפגע לי בילדים שלי, אני לא יודע, לא יודע איפה זה ייגמר. שלא ינסו אותי. אז שפה נכנס עד הילדים, אני פה באמת אומר, אם אי פעם מישהו נפגע ממני, אמרתי את זה גם לה, גם בבית משפט, גם לכולם אני אומר את זה. לכל יהודי פה, לכל יהודי בבית צופה בי, אני אומר. אם פעם פגעתי במישהו, אני מבקש סליחה, לא הייתה לי כוונה לפגוע באף בן אדם ספציפית על הדרך שלו? ודאי שכן. על המעשה שלו? ודאי שכן. לפגוע בבן אדם? בחיים לא. הכל יוכח שבאמת אני הבן אדם האחרון שרציתי רוצה לפגוע, במיוחד בבת ישראל שמחזירה בתשובה בנות. רק אני טענתי שיש דרך להחזיר בתשובה. ואם אנחנו מביאים, ואמרתי שיכולה להביא אלפיים ילדות בלי זמרים. לא צריך זמרים. אם מישהו בא לשמוע אותי, יכול לבוא לשמוע אותי. אני לא צריך להביא זמר, כי אתה שיבוא לשמוע אותי. כי אם אני מביא זמר כשישמעו אותי, ישמעו את הזמר, לא אותי. אז זה מה אמרתי? את שווה בלי זמרות. את שווה בלי זמרים, מה לא בסדר? הכי בסדר בעולם. הכי אמיתי בעולם. אבל מה לעשות, כנראה שהמטרה היא היא מטרה של שקלים. כנראה המטרה שם היא מטרה של... כנראה המטרה שם היא שונה ממטרה של להילחם על שמה. כי אני נלחמתי על שמה. אני רציתי להילחם על שמה, בשבילה. אני ניסתי להילחם על שם... על השם שלה. אני ניסתי לדאוג לשם שלה. ובעזרת השם, מי שירצה לראות, יעקב, ויראה את העובדות וההוכחות שיצאו תכף ומיד, בזמן הנכון, בימים הנכונים, מייל מייל, מילה מילה, שיחה שיחה, לכל דבר יש הוכחה. נוכיח את האמת.